מתחיל לעשות את זה והוא מפסיק. עכשיו, הוא מאוד מאוד רוצה להיראות טוב, והוא חושב שזה שווה זה, אבל מה הטעות שלו? שהוא הגדיר מטרה, הוא הגדיר מטרה שכשהוא מתאמן, הוא לא יכול בסוף האימון למדוד, הוא לא יכול בסוף האימון למדוד את התוצאה. עכשיו, בן אדם נגיד מציב לעצמו מטרה, אומר, אני רוצה, נגיד לדוגמה, לרדת במשקל 20 קילו, נגיד להתחתב, וזה דבר שכדי להשיג אותו, אתה צריך, נגיד לדוגמה, 3 חודשים רצוף לעשות את זה. ולבדוק את זה רק עוד 3 חודשים, אבל אם אתה הולך בסוף כל יום לבדוק אם השגת את התוצאה, זה מחייב את זה שלא תהיה לך מוטיבציה, כי אתה אומר, אני רוצה לרדת במשקל. עכשיו, אתה מבין בהיגיון שלך, אתה מבין בהיגיון שלך שכדי לרדת במשקל אתה צריך, נגיד, להתאמן, נניח, אבל מה לעשות שבסוף כל יום אתה בודק, הנה, אני כבר יומיים מתאמן, כואב לי הגב, ואני עדיין לא ירדתי במשקל. אז איך פותרים את זה? קודם כל, יש מצבים כאלה. אבל נכון? אם נגיד, נגיד מי שעושה את זה רואה שנגיד אחרי כל פעם מתקדם בקילו, אז גם זאת תחושת... אבל זה לא האמת, איך בן אדם יכול להתקדם בקילו? אתה חושב לא, אם הוא רוצה להוריד 20 קילו, ואז הוא בא להגיד שאחרי אימון של שבוע הוא הוריד קילו וחצי, אז זה כן... קודם כל לפעמים, גם אחרי שבוע, אתה לא הוריד קילו וחצי, לפעמים אתה עולה קילו וחצי, לפעמים אתה יורד קילו וחצי. אתה רואה את ההתקדמות כאילו לאט, אתה חש בזה, זה לא שאין שינוי, זה לא שכאילו הגעת לשלושה חודשים ויעלת 10 קילו. לא תמיד, קודם כל יש פה כמה שאלות. שאלה ראשונה, מה קורה אם הבן אדם רוצה אחרי כל כפיפת בטן לבדוק אם הוא יתקדם? זה אחד. מה קורה אם הבן אדם אומר, אני סובל, אני רוצה לקבל תוצאות מיידי, לא מוכן לקבל מזכורת בסוף החודש בעולם הבא, אני רוצה עכשיו לקבל מזכורת. זה אחד. שתיים, גם לא תמיד רואים באמת תוצאות אחרי שבוע. נכון. אז אחרי חודש. זה ברור, זה אין שאלה, זה יכול תגיד לו, תחכה 3 חודשים ותראה את התוצאות, אבל זה לא הפואנטה. אחרי חודש. ומיידי. מה לעשות כשהוא רוצה תוצאה מיידית? איך אפשר לפצח את זה? יכול להיות שאי אפשר לפצח את זה, אבל איך אפשר לפצח את זה? בכל זאת, איך אפשר? אז מה עושים? אולי הרגשה כללית, מהספורט, מהפעילות גופנית, יש לו... אולי איזושהי הרגשה כללית שהוא יותר מרץ, שהוא יותר, כאילו, איזושהי תוצאה של ה... למצוא טוב, כאילו, בדבר... שמה? למצוא טוב שהוא לא רק ההתקדמות, כאילו, למצוא... שהוא בתהליך. נגיד אתה מתאמן, אז הטוב שאתה מקבל מזה זה שאתה רוצה לרדת במשקל, אז אתה צריך למצוא עוד טוב, כאילו כמו שאמרה להגיד שזה עושה לך טוב. למצוא איזה טוב שהוא... מה זה אומר אבל? בסדר, אבל הוא מצא טוב אחד, וזה לא סיפק אותו. לא, אז לנסות למצוא עוד טוב שיספק אותך לפחות, כאילו שייתן לך עוד דלת כזה. אתה אומר, אם אנחנו נגידו לא רק שאתה רד במשקל, אתה גם תזכה בלוטו. אז זאת אומרת, אם יש לו יותר טוב, יש לו יותר מוטיבציה, נכון? אבל עדיין, גם אם זה נכון, הוא יזכה בלוטו בעוד 3 חודשים. אבל 3 חודשים זה רחוק. לא, עוד חצי שנה, ועוד שנה. כמו שאמרה, נגיד אחרי ספורט אתה מרגיש טוב? נכון, אחרי ספורט יש... לא תמיד, אם כואב לך אחרי הספורט, אם כואב לך אחרי הספורט. כואב לך אחרי הספורט, טוב, בוא נלך למהות. המהות של התשובה היא פשוטה. מה שאתה צריך לעשות, בהנחה שיש לך מטרה, שאתה רוצה להשיג אותה, אבל כדי להשיג אותה אתה צריך להתמיד בעשייה. וזה לטווח ארוך, ואתה כל פעם מנסה למדוד את התוצאות מיד, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך איזה תועלת אני בטוח מקבל מהפעולה הבודדת באופן מיידי. נגיד לדוגמה, עשית כפיפת בטן, נניח, כמטאפורה, מה התועלת שיצא לך מלעשות כפיפת בטן אחת? מה התועלת שיצא? אם תצליח למצוא תועלת משנייה של אימון, או מדקה של אימון, או מחמש דקות של אימון, אז פשוט תכוונן את המוח שלך, אני רוצה להשיג את התועלת הזאת. מיידית. בדיוק. איזה תועלת נגיד יוצא לך מזה נגיד שעשית תרגיל אחד, פעם אחת, מה יוצא? תחזק לך בטיפה יותר בטן. נכון. תחושות. מה? תחושות. לא, אבל בתחושות יש גם טובות גם רעות, אנחנו מדברים על תועלת. אז מה התועלת? התועלת שבאופן יחסי, אם אתה שריר, השריר שלך טיפה יותר חזק נגיד, בהנחה שתאכל נכון, אז השריר שלך נהיה יותר חזק, כי אימצת אותו, אימצת אותו להיות יותר חזק. אז זהו, זאת אומרת, אם אתה תגיד לעצמך, נגיד אני מתאמן כדי להיות קצת יותר בריא, קצת יותר חזק, הרי שתהיה לך מוטיבציה להתאמן. את הבנת את זה? לא, הכל הולכים. בעצם, השאלה היא אחרת, השאלה היא, נגיד בן אדם שמן, נגיד, שהוא רוצה להתאמן,
איזה, נגיד והוא יודע מראש בוודאות שלא משנה כמה הוא יתאמן, הוא יישאר שמן, נגיד, דוגמה. איזה תועלת יכולה לצאת לו מלהתאמן, והאם יש לו תועלת מלהתאמן? ישו. יפה, אז בהנחה שיש לו, מה התועלת, נגיד, לדוגמה ש... הוא מרים את הדופק, זה מחזק את הלב. יפה, נגיד מחזק את הלב. זאת אומרת שהוא בעצם צריך מראש להגיד לעצמו שאני מתאמן, אני מתאמן כזה להרים את הדופק, לחזק את הלב. כי זה תועלת שאתה תשיג אותה בכל מקרה, אתה בסוף כל אימון יכול להגיד, סבב, אבל הרמתי את הדופק. אתה יכול להגיד, אני שורף קצת יותר קלוריות. נגיד, רוצה להיות קצת יותר בריא, קצת פחות להשמין, משהו כזה. זה מחזק את השרירים. מחזק את השרירים. מה בעצם זה לא יגרום להתייאש את המטרה? בדיוק, זאת אומרת, מה המהות של ההיצע? המהות של ההיצע זה שאם ואתה רוצה להשיג אותה, הרבה פעמים בגלל שהמטרה מאוד גדולה, אז אתה רחוקה, אז היא דורשת, כאילו בגלל שהיא גדולה היא דורשת התמדה. בגלל שהיא דורשת התמדה, אז אתה גם לא רואה תוצאות מיד, אתה לא רואה תוצאות מיד, אתה מתייאש. ולכן הרעיון זה לחפש איזה תועלת קטנה אני יכול להשיג ולרדוף אחרי התועלת הקטנה. זה הרעיון. הבנו, עכשיו איך זה קשור נגיד לנושא שלנו, לדוגמה. נגיד בן אדם אומרים לו, בוא תהיה אלוהים. מה אתה רוצה? אמרת איזה בסרטון, שכאילו, יש את המנות, נכון, בן אדם רוצה להיות אלוהים לדוגמה, אז זה דורש פיתוח של השכל, אז יש לו ממילא יתרונות גם לחיים האישיים, שהשכל שלו יתפתח ועוד לקבל החלטות באופן. עכשיו דוגמה, נגיד בן אדם נגיד רוצה להיות אלוהים, עכשיו בשביל להיות אלוהים, ייקח לו כל החיים, אולי הוא יגיע, אולי לא יגיע. יכול להיות שגם ייקח לו יומיים, אבל יכול להיות שיקח לו כל החיים, ואולי הוא לא יגיע גם כן. אז הוא רוצה, אז מה זה ייתן לי עכשיו נגיד לפתח את החשיבה, להצמד אמת, מה זה ייתן לי? אז תציב מטרה אחרת, תגיד לעצמך, אני רוצה לפתח את השכל שלי, כמה שיותר שכל לדעת להסתדר בחיים, זה הכל. כל פעם שאתה שואל את עצמך מה האמת, אתה מפתח את השכל, פיתחת את השכל, יותר קל לך בחיים, באופן כללי, בכל תחום. אתה מחר נתקע בפקק, יש לך דילמה אם לקחת שמאלה או ימינה. אם יש לך יותר שכל, יהיה לך יותר קל להחליט אם לקחת שמאלה או ימינה. כי השכל שלך יתפתח, איך אתה מפתח את השכל באופן כללי, על ידי שאתה שואל כל דבר, האם זה באמת ככה, אולי לא ככה. אם בן אדם לוקח סתם דבר, ושואל, האם זה ככה, אולי זה לא ככה, אני לא משנה על מה, השכל מתפתח. השכל מתפתח, יותר קל לך בכל תחום. אתה רוצה, כל דבר שאתה עושה, יהיה לך יותר קל. התועלת המשנית, שבטווח הרחוק, אם מפתח אותו ל-100% שלו, אתה תהפוך להיות אלוהים. נגיד, שזה משהו מסוים. עכשיו, יכול להיות שאין אפשרות להיות אלוהים, יכול להיות שאין אפשרות להשיג את זה, יכול להיות שזה מיתוס, יכול להיות שזה אגדה. אבל מה שבוודאי נכון, זה שאם פיתחת את השכל, יותר קל לך בחיים. כי אתה חושב יותר מהר, מבין יותר מהר, מקבל החלטות יותר מהר. ולכן רבי נחמן אמר למישהו, אמר לו, מה יש לך להפסיד? תקרא את הספר שלי, כי גם אם לא תבין אותו ולא תהפוך להיות צדיק גמור, עדיין זה יהפוך אותך ליותר חכם. לא, תראה, בכל מקרה זה ייתן לך תועלת, אתה תהיה יותר חכם, תצליח בעבודה, כאילו, מה יש לך להפסיד? הבנו? אז המהות של ההצעה היא, אם יש לך מטרה, שאתה רואה שאתה לא משיג אותה כי אתה רוצה תוצאות מיידיות, תחפש איזה תועלת מיידית אתה יכול לקבל. באותו רגע. כן, עכשיו, אם אתה מגיע למסקנה שאין שום תועלת מיידית, נגיד לדוגמה בן אדם נגיד מרתיח את המים, דקה מכבה, דקה מכבה, דקה מכבה, ואין לו סבלות לך כל 5 דקות, עכשיו יכול להיות שמצד האמת, אי אפשר, אין שום תועלת, המים לא ירתחו אף פעם, אבל אז דמה יש. אבל השאלה היא, האם מחויב שאין שום תועלת בפעולה קטנה? זאת השאלה. ולכן, אם יש משהו שאתה רוצה להשיג...